אוקיי, בוקר טוב חברים. אנחנו בהידרזות האות נ"ה מתחילים מאמר החותמה. אני מזכיר בכל שידור, תיכנסו לאתר של זוהר הסולם, תיכנסו לאתר של אור הסולם. זוהר הסולם זה פרויקט, ממש, זה שניהם מדובר בפרויקטים לאומיים. כשזוהר הסולם מונהג על ידי הרב חגי הלוי הורוביץ שליטא, השם ישמרו וחייהו, והוא מבצע מפעל של הנגשת הזוהר, כמו שוטנשטיין זה יהיה, זה דבר שחסר תקדים באמת, כי כמו שאתם רואים, ההוצאה המקורית של הכתבים של בעל הסולם, היא, של ספר הזוהר, היא הוצאה בהינתן האפשרויות, להוצאה לאור מה שהיה אז. היום יש אפשרויות מבחינת עריכה, מבחינת כל מיני היבטים כאלה ואחרים, להנגיש את הדברים הרבה הרבה יותר, זה בלי שום תוספת, פרט למראי מקומות ואולי קצת הסברים על פסוקים, שיהיה במהדורה החדשה, אבל זה דבר בעל חשיבות מאוד מאוד עליונה, באמת מזמין את כולם להיכנס, להצטרף לפרויקט הזה. יש אפשרות גם להצטרף כתורמים, זה לא הולך לשום אדם פרטי, זה הולך אך ורק נטו למפעל הקדוש הזה. מפעל אור הסולם זה מפעל להוצאת ספרי, כתבי הסולם שעוד טרם התפרסמו, זה יש אוצר בלום של הרים של כתבי יד, אז זה הרים, יש הרבה מאוד כתבי יד, הם כבר הוציאו שני ספרי מאמרים של מאמרים שברובם לא התפרסמו מעולם, כל מאמר כזה הוא עולם ומלואו, ושוב, מדובר במפעל מאוד מאוד חשוב, אני כמובן לא מקבל שום דבר פרט לזכות שלי לציין את הדברים הללו שהם פשוט בעלי חשיבות לאומית עליונה ורוחנית ומה שלא תרצו לכנות את זה. אבל אין לי שום, כן, לצערי או לשמחתי, אין לי שום טובת הנאה מזה שאני מציין כאן כל בוקר את השידורים, פשוט בגלל שאני באופן אישי מאמין שזה דברים מאוד מאוד חשובים. אוקיי? אני לא קשור, אני לא מקבל שום טובת הנאה. גם מהשידורים, כן? בכל מקרה, אנחנו במאמר החותמה, האמת היא שזה דברים שרציתי כבר שנים לדבר מהם. באופן אפילו בכשידור נפרד, ועכשיו ברוך השם אנחנו זוכרים לדבר מהדברים הללו, החותמה. מה החותמה דרך אנפין? דרך אנפין פעם בעבר דיברנו קצת מהחותמה בהקשר של ההידרא רבה, אבל כאן כמובן הדגשים הם שונים. אוקיי, אז מה החותמה דרך אנפין? אנחנו כאן למעלה בדברי הזוהר. חותמה, שנייה, עושה את זה ככה. חותמה. בהי חותמה, בנוקבה דפרדסקה, דבי, נשיב רוחה דחיי לזעיר הפין. ובהי חותמה בנוקבה דפרדסקי, תליה היי, לקיימה היי אחרה דלטטה. ודה רוחה נפיק ממוח הסתימה, ויקרי רוחה דחיי. ובהי רוחה זימנין למנדה חוכמתה, בזימנה דמלכה משיכה. תכתיב בנחה עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה וגומר. היי חותמה חיין מכל סטרין, חדוש אלימה, נחת רוח, אסבתה. בחותמה דזעיר אנפין כתיב, עלה אשן באפו וגומר. ואחר כתיב ותהילתי אחתם לך. אוקיי, אז כמו שהיה לנו עד עכשיו, האורות מתפשטים בהדרגה וממקומות שונים מתוך הארי חנפין ברגע שמגיעה הערת הרצון. ברגע שמגיעה הערת הרצון, אותו גורם עליון שנקרא חוכמה סתימה, נקרא
ראש דארי חנפין, עתיקה קדישה, תלוי איפה אנחנו, מאיפה אנחנו ממקמים את מקום האורות הללו, מתחיל להאיר אורות ממדרגה מאוד מאוד גבוהה. המדרגה הגבוהה הזאת היא, אפשר להגיד בבחינת שורש בענף, היא הדבר שאנחנו נכנה אותו תורתו של משיח. אוקיי? זה תורות לא רגילות, תורות שיש בהן פוטנציאל לשינוי בלתי רגיל. זה לא סוג התורות הרגילות שאנחנו שומעים ביחד. כן, ציבור קדוש, פרשת השבוע, הלכות נטילת ידיים וכו'. שוב, חס ושלום, חלילה וחס לא להקל ראש עם הדברים האלה שמקורם הוא מקור עליון. אוקיי? הלכות מקורן הן מקור עליון, אפילו יותר גבוה מהדברים הללו. הלכות מקורן בהרי קודש, זה רצון השם. לא, חלילה וחס לא להקל ראש בהלכות. אבל שיעורים על הלכות יש בלי סוף, כן? אבל התורות הללו זה תורות ממקור מאוד מאוד גבוה, שזה תורתו של משיח, כן? עכשיו, התורה של משיח היא לא הומוגנית. הרכיב הזה שנקרא תורת הגאולה, יש בו סוגים שונים של אורות. זה לא דבר אחד. זה לא שהתורה של משיח זה שמשיח, ושוב, אנחנו מדברים כאן מעל הזמן והמקום. זאת אומרת שכשאנחנו מדברים על תורתו של משיח, אנחנו מדברים על אדם פרסונלי שנקרא המשיח וכו'. אוקיי? כי תורתו של משיח כבר באה לידי ביטוי בעולם, בהרבה הזדמנויות שונות. יש לנו את ספר הזוהר. מה זה ספר הזוהר אם לא תורתו של משיח? מה זה תורת האריזה אם לא תורתו של משיח? מה זה תורת הרב נחמה? תורת הרב קלישר, הרב אלקלאי, בעל הסולם? אפילו הייתי אומר תורת הרב הירשנזון. אוקיי? אבל יש רכיבים שונים בתורה הזאת. אוקיי? הגאולה עצמה תהיה בבחינת, אתם יודעים, כתוב במלאכי, הנביא מלאכי, אחרון הנביאים. כתוב שהמלאכי אומר, תביאו את כל, תרכזו את כל השפע במקום אחד, ואני אתן לכם את כל הגאולה. זה מה שנקרא מקבציאל, זה מקבציאל, זה הכוח העצום הזה, שבא לפני דוד המלך, ומחבר את הכל ביחד, כמו מסוש של חברותה כזאת, כן? התפקיד שלו הוא לחבר את כל הדברים ביחד, לאסוף את כולם למקום אחד. אבל עקרונית, האורות כבר כאן. בגלל זה, אם האורות לא היו כאן, איך רבי שמעון בר יוחאי יכול לדבר עליהם? הרי רבי שמעון בר יוחאי היה די מזמן. לפחות נסכים שהזוהר, ההידרזות הזה, מדי מזמן. איך הוא יכול לדבר על זה? כי האורות קיימים, תמיד. הרוחניות הזאת היא תמיד הייתה קיימת. בכל מקרה, הרכיבים השונים שכבר ראינו שיש את המצח, יש תארת הרצון שיוצאת מן המצח, יש את העיניים, עכשיו יש את החותם, והחותם כמו בכל ההזדמנויות, זה לא עניין גשמי, זה בא להביע לנו איזשהו מקור רוחני, שממנו יוצאים אורות רוחניים, תורות רוחניות מסוימות, שיש להן טבע מסוים, והן חלק מתורתו של משיח. אוקיי? עכשיו, הדבר הזה, המקום הזה, בחותם נקרא נוקבה דפרדסקה. Okay? ובחותם גם כמו בעיניים, בעיניים של ארי חנפין למדנו שלמרות שיש שתי עיניים הן נחשבות כאחת. בחותם יש כבר שני נקבים, כן? נקב שמאל ונקב ימין ונקב שמאל. וכמובן הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לקבל איזושהי תחושה של הטבע של האורות הללו. אוקיי? וגם כמו מקודם, תשימו לב, יש לנו את ההבדלה הזאת בין הטבע של החותם של ארי חנפין, שהחותם של ארי חנפין הוא גבוה מאוד, ושם יש מיתוק של הדברים, ולעומת זאת, בזעיר חנפין, כשזעיר חנפין הוא לעצמו, מה שבעריך הוא ממותק אצל הזעיר אנפין הוא בבחינת דינים, וזה מה שנקרא חרון אף. כן? הקטן, לבעול לכעוס. נכון? חרון אף.
עלה אשן באפו וגומר. אתם רואים? בזעיר אנפין, בחות מדזעיר אנפין כתיב עלה אשן באפו וגומר. Okay? כתוב בגמרא שתינוק טבעו לכעוס. התינוק הוא כעסן. כן? הקטנים הם כועסים. אבל אצל זעיר אנפין, אבל אצל עריך אנפין, והחה כתיב אצלנו בעריך, ותהילתי אחתם לך. אוקיי? ואנחנו צריכים להבין מה ההבדל פה. דרך אמת, בנקב החלון, דרך אמת אמרנו, יש לזה גם חשיבות, יש אומרים שזה מאריזה, לא ברור בדיוק מה המקור של זה, אבל זה דברים גבוהים. בנקב החלון וכבר ביעתיב לעיל בפרשת בראשית ובראש ספר דצניות העין שם. טוב, בואו נקרא את הפירוש, את פירוש הסולם. כן? אות נון ה' חותמה. בהי חותמה וכולי. החותם של עריך אנפין. בחותם הזה, בנקב החלון שבו, נושב רוח החיים לזעיר אנפין. זאת אומרת, שללא אורות החותם, אין זה חס ושלום. בוא נגיד את המשפט הזה ככה. באורות החותם תלוי החיים של זעיר אנפין. זאת אומרת, בשביל שזעיר אנפין יחשב כחי, שיהיה לו חיות, okay, הוא צריך לקבל את אורות החותם מעריך אנפין. מה זה זעיר אנפין? זעיר אנפין זה מערכת הכללית של התורה של כלל ישראל. באופן כללי, התורה של כלל ישראל יכולה להיות, חז ושלום לא עלינו, יבשה, ואז התורה הזאת היא לא מהירה. Okay? בן אדם, תראו אדם דתי, שאלו אותו, מה אתה לומד, מה אתה עושה, מה... תסביר לי את הרוחניות שלך. הנה, אני לומד דף גמרא. מה אתה לומד בדף גמרא? אני לא לומד הלכות בשר וחלב. מה אתה לומד בהלכות בשר וחלב? שאם סיר יושב על ככה וככה. בסדר, אח שלי. יש לי מה שעושה לך טוב, אבל יש לי דברים, לי, יש דברים יותר מעניינים להעביר איתם את הזמן. ושוב, תבינו שמי שיש לו את אור החיים האמיתי, בהלכות בשר וחלב ימצא יותר אור ויותר תענוג ויותר סיפוק מאשר ללכת לקבל מיליונים ולשבת על חוף הים בקופה פנגנה או לא יודע מה, בהוואי על יאכטה. אוקיי? אבל במה זה תלוי? זה תלוי ברוח החיים. אוקיי? ברוח החיות. אם תבואו לחסיד ותשאלו אותו, מה אתה עושה? חסיד כזה שיש לו את רוח החיים, הוא יגיד, אני לומד הלכות. מה אתה לומד? לומד הלכות בשר וחלב. למה אתה לומד את זה? כי ככה, כי כיף לי ללמוד את זה. אוקיי? וחסיד כזה, שאתם תרגישו שיש בו איזה משהו פנימי שמניע אותו, למרות שהוא ייתן לכם את אותה תשובה, משהו בזה, יהיה לזה איזשהו חן וקריזמה שלא תהיה ביבשות הרגילה. אוקיי? וזה בגלל שהוא מחובר לחיות האמיתית כמו בשנורקל. כן? תשאלו, אוקיי, אנחנו נמשיך עם זה. בסדר? אבל יש בכל זאת הבדל. יש הבדל מאוד גדול מאשר אם לומדים את הדברים מתוך חיות, או בלי החיות הזאת. אוקיי? אני כבר אחזור למשל הזה, בסדר? עכשיו שימו לב שזה נקרא רוח החיים. יש לנו כמה מדרגות ברוחניות, נקראות נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, וכאן זה ספציפית רוח החיים. לא נשמת החיים, אלא רוח החיים. אנחנו כבר נראה למה. בכל מקרה, ובחותם הזה, בנקב החלון תלויה ה' לקיים ה' אחרת למטה. ורוח הזה יוצא ממוח הסתום ונקרא רוח החיים. אוקיי? זה יוצא ממוח הסתימה, הוא יוצא מאותו נקב, מהנקב שבחותם, והוא נקרא רוח החיים.
אוקיי? כמו שיש לנו אורות מהעיניים, יש לנו גם אורות שיוצאים מנקבי האף. ושוב, אני יודע שבגשמיות זה נשמע טיפה, בוא נגיד, נשמע טיפה, כן, בגשמיות זה לא נשמע טוב, אבל אנחנו לא מדברים פה על גשמיות. כן, אנחנו מדברים על אורות, מקורות וצינורות שמהם יוצאים אורות. אורות זה תורות. וברוח הזה, עתידים לדעת חוכמה בזמן מלך המשיח. אוקיי? זאת אומרת, זה סוג של תורה שהיא תהיה חיונית. חיונית, היא תהווה את היסוד ללימוד התורה בזמן מלך המשיח. זאת אומרת, בזמן שהתגלו התורות המאוד מאוד גבוהות, האורות הללו של רוח החיים, הם יהיו חיוניות בכדי בכלל להיות מסוגלים להתחבר לחוכמת תורת המשיח. שכתוב, ונחה עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה וגומר. מה אנחנו לומדים עליו? כן? נחה עליו קודם כל רוח השם, ואז רוח חוכמה ובינה וגומר. זאת אומרת, אותה רוח השם, אותה רוח שמגיעה מהחותם, היא הכרחית, בשביל שאחר כך יהיה אפשר לקבל את רוח החוכמה והבינה וגומר. חותם הזה הוא חיים מכל הצדדים. דרך אגב, איפה למדנו שתורות זה אורות? שאורות זה תורות? למדנו את זה בתחילת ההדרה. למי שזוכר, זוהר נתן לנו כאן ממש נוסחה. זה היה? הנה. באופן שההבדל, שימו לזה ממש נוסחה. נוסחה ש... פותחת הרבה מאוד הבנה בזוהר. באופן שההבדל בין המדרגות הוא ההבדל בערך בני אדם והשגתם. ולא כלום מבחינת המציאות. זה היה באות למד ג' קצת יותר בהתחלה. מה אנחנו לומדים מזה? שכל המדרגות השונות הללו שאנחנו מדברים עליהן זה לא מיסטיקה. זה כמו מפה מדעית של סוגי המדרגות הרוחניות שבני אדם יכולים להשיג. ולכן שאנחנו לומדים על התורות של הצדיקים, מה שהיה בעבר וכל מיני צדיקים שונים והתורות שהם לימדו, וזה בעצם מה שנקרא הדאטה, כן? הנתונים המדעיים. שמהם המקובלים מיפו את המפה הגדולה הזאת. כן? כי הם הכירו מדרגות שונות ומשונות בהשגות של עם ישראל וביחסי הגומלין שביניהם. זאת אומרת, זה לא שהמקובלים עשו איזה מדיטציה ועלו לעולמות עליונים וראו שם פרצופים וכל מיני, כן? זה לא ככה. הם פשוט הסתכלו על עם ישראל ועל התורה ועל כל המערכת האינסופית הזאת שנקראת התורה, והבינו שבתורה יש מדרגות שונות. בכל מקרה, חותם הזה הוא חיים מכל הצדדים. שמחה שלמה, נחת רוח ורפואה. Okay? זה החותם, למה זה דגש על הזה? לעפוקי חותם דזעיר אנפין. זאת אומרת, החותם הזה, החותם של עריך אנפין, הוא חיים מכל הצדדים. אצלו יש שמחה שלמה, נחת רוח ורפואה. אבל בחותם דזעיר אנפין כתוב, עלה אשן באפו וגומר. אצלו יש דינים, חרון אף. כן? ואת החרון אף הזה צריך למתק. כן? וכאן כתוב, ותהילתי אחתם לך. זאת אומרת, החותם הזה הוא בדרך כלל סתום. הוא בדרך כלל לא נגלה. וכשהוא לא נגלה, והחותם שזעיר אנפין שולט, יש דינים, חרון אף, נשים קוראים הרי את התורה, את התורה כשלעצמה, את התורה שבכתב. מה זה הספר הזה? איזה מין אל יש לכם? יש גם הרבה פילוסופים וכל מיני אנשים מבחוץ שאמרו, האל של היהודים זה אל פשיסטי. מלא בכעס וחרון אף, אני כועס מפה ואני כועס פה, ואם לא תעשו את מה שאני אומר, אז אני אכעס ואכעס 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 ואכעס. עכשיו, מה הבעיה?
הבעיה שרוב האנשים מכירים רק את הזעיר אנפין. למה? כי אין להם את המקורות היותר עליונים, אין להם את התורה שבעל פה. אין להם את עריך אנפין. אז הם תקועים במערכת של זעיר אנפין. שאלה השן באפה וגומר, אם לא תפרידו שועית לפני שאתם מבשלים, או תמצאו תולעים בזה, ויהיה איזה תולעת, אני חס מאוד מאוד מאוד, ואני זה, ושלח בכם את החיטי והפריזי והיבוסי והגרגשי וכו'. כן? עלה השן באפו וגומר. הציונים, החילונים, הקויפרים, הם, כן, הולכים מכנסיים קצרות, ורוקדים נשים וגברים מעורבים, ומה שאתם לא רוצים. כאילו, כעס, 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 כל הזמן כועסים. תמיד יש סיבות, תמיד יש סיבה למסיבה. למה? כי כשלומדים הלכה, בלי רוח החיים, ולא מחוברים למקור יותר הגבוה של תורת האמת ופנימיות התורה, אז מה כבר יש לעשות? אני למדתי היום כל היום, שעות על גבי שעות, ואני רואה את הבן אדם הזה שהלך לעבוד, ואז אני רואה, הוא לא עושה ככה, והוא לא עושה ככה, והוא לא עושה ככה, ולמדתי ואני מסתכל החוצה, וכל מה שהוא לא עושה, אני רואה, אני עכשיו יודע ורואה. אז הוא חילה, הנה, קויפר, רשע, גיוולד, שבס, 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 הלאה וקבה. יש כעס. אצל עריך אנפין זה לא ככה. עריך אנפין יודע שזה לא העיקר. אז מה זה לא העיקר? זה בכלל לא העניין. ההלכות שלו זה הלכות שאין בהן, אין בהן דין, להפך. זה חיים מכל הצדדים, שמחה שלמה, נחת רוח, רפואה. הוא לומד את ההלכה בצורה אחרת לגמרי. הוא גם רוח. זה רוח החיים, זה מדרגת רוח, זה מדרגה של לימוד הגמרא, נניח לצורך העניין, לימוד הגמרא, לימוד ההלכה וכו'. אבל כשהוא לומד זה אחרת לגמרי. בגלל זה אתם רואים שההלכות שאנחנו לומדים, מלכי בקודש, זה סוג אחר לגמרי של הלכות. הלכות שיש בהם, אין בהם שום דינים. אנחנו לא אומרים שום דבר לאף אחד מה לעשות, אנחנו רק רוצים שיהיה טוב לכולם. נכון? וזה נקרא ותהילתי יחתם לך. עכשיו, בואו נראה בליקוטי מורן תורה ב', העניין הזה שהחותם עוד ילווה אותנו לא מעט, בואו נראה בליקוטי מורן תורה ב'. אתם יודעים מה, בואו, אני נפתח את הספר המקורי, העימוד הוא גם יפה. יפה, חשוב, אני לא יודע איך להגיד את זה. דיקוטי מוהר"ן. נפתח את זה. תורה ב'. ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת אליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. אוקיי? Okay? איתה בספר דצניותה, זוהר תרומה פרק ב', מנוקבה דפרדסקה, משך רוחה דחיה למשיכה. אוקיי? Okay? אז זה מה שהדרך אמת, אתם רואים? הוא מזכיר לנו. ברטיב ליל בפרשת בראשית ובראש ספרו דצניות העין שם גם שם מוזכר החותמה תל זכרוני גם בעידר הרבה אבל טוב בסדר אולי okay, אז בואו נראה שבאמת העניין הזה של נוקבה דפרדסקה זה תלוי באמת בתורתו של משיח עיקר כלי זינו של משיחה הוא התפילה שהוא בחינת חותם כמו שכתוב ותהילתי יחתם לך זה הפסוק שלנו כאן כן? ותהילתי יחתם לך אוקיי, זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מדרגה של כלי זינו של משיח. אוקיי, כלי הנשק של המשיח,
בהם תלויה הגאולה, שבהם המשיח ילחם את מלחמת גוג ומגוג, זה האורות האלה של החותם. Okay? ושוב, אמרנו, מלחמת גוג ומגוג זה מלחמת מלחמה רוחנית. Okay? מה מבדיל את משיח משאר העולם, מה שנותן לו את כוח, את הכוח העצום שלו, זה שיש לו חיים. Okay? בניגוד לשאר המתים המהלכים, שאין להם חיים. Okay? וזה מלחמת גוג ומגוג, מלחמה בין החיים לבין המוות. Okay? מה מבדיל בני אדם ממתים? מה מבדיל בני אדם ממתים? מה שמבדיל בני אדם חיים מבני אדם מתים, זה שלבני אדם חיים יש חסרונות. זה מה שמבדיל. בן אדם מת, אין לו חיסרון. הוא לא צריך לאכול, הוא לא צריך לישון, הוא לא צריך לשתות, הוא לא צריך להרוויח כסף, הוא לא צריך לפרנס משפחה. הוא מת. במתים חופשי זה נקרא. הוא חופשי מכל החסרונות. מה זה חיסרון? חיסרון זה תפילה. לכן, בני אדם שהם חיים, יש להם תפילה, יש להם חיסרון. וכל העולם שונא אותם על זה. כן? תמות כבר, שתפסיק לבקש דברים. תפסיק לרצות להתפרנס, לחיות. מי שמתפלל, הוא מגלה חיסרון. מי שחי, הוא מגלה חיסרון. ולכן, רוב האנשים מתוכנתים בצורה סתנית, לחשוב שהחיים עצמם הם פירוד מהבורא. זה דבר מטורף, אבל זה ככה. רוב האנשים, למה הם כל כך אוהבים את המוות? למה כולם מתחברים לכל הג'יהאד וכל הדברים האלה? בגלל שמבחינת בני האדם, החיים עצמם הם חולשה, הם חיסרון. זה פירוד מהבורא. הבורא אמור להיות כל יכול, הוא אמור להיות חזק, הוא אמור להיות עם בעל כוח אינסופי, הוא לא אמור לרצות שום דבר. Okay? החידוש הזה של הבורא עצמו יש חיסרון, והבורא הוא טוב ומטיב, הוא דבר שהוא מהפכה רבתי. זאת אומרת, אתם מבינים, מה מבדיל בין הזעיר אנפין, שעלה השן באפו וגומר, לבין פנימיות התורה. ההבדל הוא שאנחנו מכירים את הבורא בצורה אחרת לגמרי. הקטנים, שהם כל הזמן כועסים, אצלם הזעיר אנפין הוא קטן, הוא זעיר, הוא תינוק, הוא כועס. כן, הוא כל הזמן כועס. תעשה ככה, תעשה ככה, אל תעשה ככה, תעשה ככה. אם לא תעשה ככה, אני אניש אותך, אם לא תעשה בזה וכו' וכו'. למה זה? כי בני אדם הם לא מושלמים. כן? הם human, כן? We're human after all, כן? הרצון הזה להידבק בבורא מבחינת האינסופיות שלו מוליד הרבה מאוד כעס. גם בתוכנו וגם בתוך הבורא, וכבכל, כמים למים, כן, לפנים, בבורא. כן? ומזה יוצא כל הדינים, הכעס וכו', וכל העלה, בסופו של דבר, במעטפת החיצונית, זה יוצא מזה כל העלה וקבר. כן? עלה וקבר, עלה וקבר, עלה וקבר, כל היום עלה וקבר. ואז הם אומרים, אנחנו אוהבים את המוות. למה הם אוהבים את המוות? סיבה מאוד פשוטה. כי מוות מבחינתם זה דבקות בבורא. אז לא יהיה להם חסרונות, ואז הם יוכלו לחזור ולהידבק בבורא שהוא מושלם, אין לו חיסרון. באה חוכמת הקבלה, פנימיות התורה ומגלה. מה, השתגעתם? אתם, נדפק לכם הראש. ילדודס. הבורא הוא טוב ומטיב. זה בא אריך אנפין, הוא היחיד שיש לו את הסמכות להגיד את זה, הוא היחיד שיש לו את רוח החיים. והוא בא ואומר, אתם כולכם טעיתם. וגם מה שאתם קוראים בתורה, זה סיפורי ילדים, סיפורי מעשיות. זה בכלל לא הבורא כמו שאנחנו מכירים אותו. לא יודע מה גרם לכם לקחת את הספר הזה, את התנך, ולרוץ איתו במשך כמה אלפי שנים, בלי הפירושים האמיתיים, בלי הפנימיות. אבל שתדעו, לא על הוואקבר, ולא דינים, ולא שום דבר. הבורא הוא טוב ומטיב. ואז מהדבר הזה, ומה הוא רוצה? הוא רוצה לענות על התפילות שלנו. הוא נתן לנו תפילות, הוא נתן לנו חסרונות, okay? והחסרונות האלה נועדו, זה כלים שנועדו להתמלא. ולכן הדבר, התפילות עצמן, החיסרון עצמו, ותשימו לתפילה, זה לא חייב להיות שבן אדם עומד מול הסטנדר ומתפלל בשחרית עם תפילין ומאותר בתפילין וציצית עליו. בעל הסולם פעם
אז סיפרנו את הסיפור הזה כל כך הרבה פעמים. בא אליו אחרי מלחמת העצמאות, אני חושב, סיפרו לו ששחררו את הנגב. הוא היה מלא בשמחה. הרבה שאל אותו על מה השמחה. אז הוא אמר, שחררו את הנגב. הרבה שאמר לו, אבל הנגב, במיוחד באותה תקופה, זה היה, לא היה שם כלום, לא היה שם מים. אבל זה מדבר. אז הם התפללו ויהיה מים. אז הרבה שאמר לו, מה זאת אומרת התפללו? הם הרי לא דתיים ברובם, הם לא מתפללים. אז הוא אומר, הם התפללו בלב, מה? זה בעל הסולם. תפילה זה חיסרון, זה הצורך בחיים. צורך בחיים. ודווקא הבורא רוצה בזה. ולכן כלי זינו של משיח זה התפילה. אוקיי? דווקא לשים בפרונט את אותו חיסרון שהבורא יכול למלא כי רצונו להטיב לנבריו. וזה כל הקטנים לא יכולים, לא מסוגלים להבין. הקטנים מה הם חושבים? הבורא רוצה שנציית לו. מה זה נציית לו? שנמות. אללה אכבר, ג'יהאד. זה מה שהם חושבים. תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. יש תרי"ג מצוות, ואם לא תעשה, אללה אכבר. כן? ככה תשאלו אותם, מה זה ערבים? תבואו לאנשים שהם נמצאים במערכת הדינים, תשאלו אותם, מה זה כל הסיפור הזה עם המוסלמים? המוסלמים זה שוט בשביל להעניש את עם ישראל שהם לא הולכים בדרך, ואם הם ילכו בדרך, אז יבוא משיח. כן? מה זה? זה סדו מזוכיזם, מה זה שוט? Hit me with that rhythm stick. Hit me. Hit me. מה זה? זה אחלה שיר דווקא. אבל זה סדו מזוכיזם. מה זה הדבר הזה? כן? אנחנו לא צריכים את זה. זה התורה? זה התורה? מה זה הדבר הסדיסטי, הפסיכופתי הזה? אנשים ישמעו את זה, יגידו, זה זוועת עולם. עד שהחילונים, הכופרים, לא יהיו כמונו, וכולם יהיו צדיקים, ואחר כך יבוא המשיח ויהרוג את כל הגויים. נו מה? מה זה הדבר הזה? זה אינפנטילי. זה מי שתקוע לפני 3,000 שנה במערכת הזעיר אנפין. בגלל זה כל כך חשוב את הפנימיות. פנימיות מסבירה מה זה תפילה. ומה זה חיסרון, מה זה חיים בעצם, כן? רוח החיים. זה רוח החיים. אחרת זה מוות. ומשם ייקח חיותו. וכל מלחמתו שיעשה וכל הכבישות שיכבוש, הכל משם. זאת אומרת, כולם מדברים, כיבוש, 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 הכיבוש. בגלל זה כל האובססיבים של הכיבוש. יש פה ממשלה, הממשלה המשיחית, הסערורית, הכי ימנית שהייתה אי פעם. והם מפחדים שכל כל הבן גבירים והסמוטריצ'ים, הם רוצים להביא לנו פה משיח, והוא יכבוש עוד יותר את הערבים ויהיה פה היטלר. דבר ראשון, דווקא החילונים הם הכי משיחיים סערורים שיכולים להיות. אבל ב', כולם מדברים על משיח, אף אחד לא יודע בכלל מה זה משיח. האופן שבו מדובר על הגאולה הזאת הגבוהה של תורתו של משיח, זה כיבוש מאהבה. בעברית המילה כיבוש באה בשני צורות. יש את הצורה שבה המתים מדברים עליה, של מוות, שזה כיבוש צבאי. זה מה שיש, מה שכולם אובססיביים לגביו. כיבוש, הכיבוש, הכיבוש, טרנספר, טרנספר. הרוחניות, יש לה גם כוח של כיבוש, אבל הכיבוש שלה הוא הפוך. הכיבוש הרוחני הוא כיבוש שעליו נאמר וחבש את ליבה. כיבוש הלב, שהאורות האלה של תורתו של משיח, החן שלהם והקריזמה שלהם, המשיכה שבהם, תהיה כל כך גדולה שזה יכבוש את כולם. את ליבם של כולם. מה יותר טוב מחיים? רק פטי יבחר במוות במקום בחיים. ברגע שאנשים התחילו לשמוע, יש פה את ההבדל בין חיים למוות. והתחילו להבין את זה באמת. כולם יפנו לצד. של האמת. כן, מי יבחר? בין אנשים יראו, הם צמודים לאיזה ספר. וכשהם קוראים בספר הזה בעצמם, הם מוצאים ממנו רק מוות. ובא איזה חכם גדול ויקרא להם את אותו ספר ויראה להם, הם קוראים את הספר הפוך. ברור שזה יכבוש את כולם.
כולם יעברו לצד שלו. כן? הוא יכבוש את כל הלבבות. סביר, העולם היה בטעות, העולם היה נתון בקונספציה קט של מוות, קט שטן. הכל, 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 כל הדת הייתה הפוכה. וזה האורות שמקבלים אותם מהריחנפין, מהחותם, מהחותם. כמו שכתוב שם י' א', והריחו ביראת השם וכולי. מאיפה מגיע הריח? הריח מגיע מהחותם, זה בחינת חותם. זאת אומרת, המקור של האורות האלה של המסוימים שאנחנו מדברים מהם כרגע, הוא מהחותם. והריחו ביראת השם. כמו שאמרנו, אנשים יכולים להריח אם יש אמת או אין אמת. זה לא דבר שדורש חוכמה, זה לא דבר שלומד לימוד, דורש לימוד אינסופי. זה כמו חולה. הרופא צריך ללמוד שנים על גבי שנים להתמחות וללמוד וללמוד את כל רזי הרפואה ולהתמחות בזה וכו'. אבל החולה לא צריך את זה. אם הרופא מרפא את החולה, והחולה פתאום מרגיש שהוא קיבל את החיים שלו בחזרה, הוא לא צריך ללמוד שנים. הוא מרגיש את זה, הוא מריח את זה. הוא מרגיש, הרופא הזה נגע בי, ופתאום, I can walk, כן? I got my life back. קיבלתי את החיים שלי בחזרה. ואת זה כולם יכולים להריח. ויריחו בירת השם. כן? כולם מרגישים, יש פה איזה ניחוח אחר, יש פה איזה אקלים אחר. ולכן זה כמעט לא דורש הסברים, זה לא דורש מילים בכלל. רואים, לאנשים האלה יש חיים. וזה עיקר כלי זינו. כמו שנאמר בראשית ממחת, בחרבי ובקשתי. הוא פירש רשי, מה זה החרב והקשת של משיח? מה הוא יבוא? נינג'יצו? לא, תפילה או בקשה, זה מלחמה רוחנית. וכמו שנתבר תהילים עם דלת, כי לא בקשתי יפתח וכולי, באלוקים, אילנו מבחינת תהילתי יחתם לך. וזה הכלי זין. בואו נראה. טוב, כמובן, זה תורה כשלעצמה מאוד מאוד עמוקה. בכל מקרה, תורה מאוד מאוד עמוקה, אבל אנחנו נעצור כאן. בנקב, בנקבי האף, יש שני נקבים. יש נקב ימין ונקב שמאל. בואו נראה משהו, לפני שאנחנו מדברים על בית הנקבים, אני רוצה להראות לכם ברשותכם משהו בהקדמה לתלמוד עשר ספרות, כי תשימו לב שאנחנו מדברים פה. אנחנו מדברים פה כאמור על רוח החיים. בואו נפתח את ההקדמה לתלמוד עשר ספרות. יש לי את זה בעצם שנייה. הנה, כן, יש לי את זה. אנחנו מדברים על רוח החיים. יש מקום שבעל הסולם מספר מי הם האנשים שיש להם את רוח החיים. אוקיי, okay, עוד ג' כן, אז תשימו לב, בעל הסולם שואל שאלות. שאלות שהוא מתחיל לשאול בהקדמה לתלמוד עשר ספירות. הוא שואל, אכן נשים לבנו להשיב רק על שאלה אחת מפורסמת מאוד, בטוח אנוכי שכל השאלות והספקות הללו יתעלמו מן האופק, ותביט אל מקומם ואינם. והיינו השאלה הזעומה נשאלת מכל בני ירד, שהיא, מהו הטעם בחיינו? רוב האנשים תשאלו אותם, בשביל מה אנחנו חיים? ותשאלו אותם באמת.
הם ירגישו מאוד לא בנוח. כלומר, מספר שנות חיינו הללו עולים לנו ביוקר כל כך, דיינו מרבית האיסורים והמחובים שאנו סובלים בידם, בכדי להשלימם על אחריתם. הנה מי הוא הנהנה מהם? בשביל מה לחיות בכלל? אנשים יכולים להסתכל, תראו באיזה עולם אנחנו חיים. למען השם, בשביל מה הטעם בזה? אנשים אומרים, בשביל מה להביא ילדים לעולם בעולם כזה? אנשים נשחטים, אנשים נאנסים, זוועות, שעות, רדיפות, פרוגרומים. זה כבר לא רק בעיות פרנסה וכו'. מה התכלית של כל הדבר הזה? כן? או ביתר דיוק, למי אני מהנה? אני לא נהנה מלחיות ככה. אז מי כן מקבל ענה מזה שאני כאן? כן? או ביתר דיוק, למי אני מהנה? ואין אמת שכבר נלאו חוקרי הדורות להרהר בזה, ואין צריך לומר בדורנו זה שלא ירצה מישהו אפילו לעלותה על הדעת. אנשים יעשו כל דבר כלשהו בחותם רק לברוח מהשאלה הזו. וכל זה עצם השאלה בעינה עומדת בכל תוקפה ומרירותה. שהרי לעתים היא פוגשת אותנו בלתי קרו, ומנקרת את מוחנו, ומשפילתנו עד עפר. לפעמים אי אפשר לברוח ממנה. אנשים תמיד רוצים לחיות בשגרה. חוזרים לשגרה, חוזרים לחיים. יחד ננצח. מה ננצח? ננצח להשתיק את השאלות שעלו. יותר ממה שאנשים רוצים להשתיק את החמאס ולנצח את החמאס, רוצים לחזור לשגרה. עכשיו מדברים על הפסקת אש. הפסקת אש עם ארגון נאצי. בשביל מה? רק בשביל לחזור לשגרה. שהרי לעתים היא פוגשת אותנו בלתי קרוב, אנחנו לא הזמנו את השאלה הזאת, אבל היא מגיעה. ומנקרת את מוחנו ומשפילתנו עד עפר. בטרם שנצליח למצוא התחבולה הידועה, דענו להיסחף בלי דעת בזרמי החיים כדי אתמול. שמה אומר? מי היחידים שיש להם את התשובה לשאלה הזאת? אכן, לפתרון חידה סתומה זו דיבר הכתוב, טעמו וראו כי טוב השם וכו'. כי מקיימי התורה והמצוות כהלכתן הם התואמים טעם החיים והם הרואים ומעידים כי טוב השם. כמו שאמרו חז"ל שברא עולמות כדי להטיב לנבראיו. כי מדרך הטוב להטיב. אבל ודאי מי שעדיין לא טעם את הטעם של, טעם את החיים של קיום תורה ומצוות הוא לא יכול להבין ולהרגיש כי טוב השם כדברי חז"ל. אשר כל הכוונה שהשם יתברך בבואו אותו הייתה רק להטיב לו. כן? ועל כן אין לו עצה אחרת אלא ללך ולקיים את התורה במצוות כהלכתם, וזה שנאמר בתורה, פרשת ניצבים, ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. כלומר, בטעם נתינת התורה לא היו לפנינו אלא המוות והרע. פירוש כמו שאמרו חז"ל שהרשעים בחייהם נקראים מתים. משום שטוב מותם מחייהם. להיות האיסורים והמחובים שסובלים בשביל השגת קיום חייהם עולה פי כמה מרובה על קצת התענוג שמרגישים בחיים הללו. למטה שזכינו לתורה ומצוות אשר בקיומה אנו זוכים בחיים האמיתיים השמחים ומשמחים לבעליהן, כמו שנאמר תאמו ראו כי טוב השם. ועל כן אומר הכתוב, ראה נתתי לפניכם היום את החיים והטוב, מה שלא היה לכם במציאות כלל קודם נתינת התורה. עכשיו, הקורא הממוצע יקרא את הדברים האלה ויגיד, הבן אדם משוגע. כי הבן אדם לא נורמלי. החיים גם ככה קשים. ככה כולם רוצים להרוג אותנו, וגם כשלא רוצים להרוג אותנו, זוועות ואיסורים מכל כיוון. זה שבור רצוץ, זה אין לו כסף, זה אין לו איפה לחיות. מה? עכשיו, אם אני אשמור שבת, אז יהיה לי טוב? מה עשה שטויות האלה? מה הוא מקשקש לי בשכל? הדוסים האלה לא נורמליים. עכשיו אני אשים תפילים כל יום, יהיה לי אותו טוב? לא. אני אפסיד עוד איזה כמה דקות שאני יכול לנסות להציל את עצמי. לא מזה בעל הסולם מדבר. שימו לב שהוא מדגיש כאן, וזה דברי חכמים צריכים באמת עיון. הוא מדבר פה, ומי שמכיר את תורת בעל הסולם מדבר על קיום התורה ומצוות כהלכתן. כהלכתן זה אומר שלא כל אדם דתי שמקיים את תורה והמצוות, יש לו את החיים הללו. להפך דווקא לפעמים. לפעמים התורה יכולה להיות סם המוות. כהלכתן זה אומר בדרך ההשפעה, בדרך הפנימיות. זה רק מי שלומד את התורה של הפנימיות יש לו חיים. לא כל מיליונים של חרדים יש להם
חיים יותר טובים מאשר, למי ש... כן. התורה והמצוות צריכות להתקיים כהלכתן. מה זאת אומרת כהלכתן? למטרה שלשמה ניתנו. זה דבר כבר הרבה יותר קשה, כי זה דורש את לימוד הפנימיות. אבל מי שיש לו את הפנימיות הזאת, אי אפשר להכחיש שיש לו חיים. Okay? כמו שתעשו הצבעה, תהיו בכיתה של כמה מיליארד איש, ותשאלו מי כאן מבסוט, מי כאן טוב לו בחיים. ותיתנו לאנשים סם אמת, כן? שהם יוכלו באמת להגיד שיש להם יותר תענוג מאשר סבל ואיסורים. אף אחד לא יצביע. מה, על הוואקברים האלה יצביעו? לא, רק רוצים למות. כן? החרדים יצביעו? לא. אין לי טעם בחיים. אני עצמי שומר את כל התורה והמצוות. זה החילוני, הקויפר הזה, הוא... בגללו אני סובל. רק חסידים אמיתיים שיש להם את רוח החיים, רק הם יצביעו. אני אומר, אני מבסוט. תבוא תשאול, תגיד, אתה נורמלי, אתה באמצע הגיהנום, מה אתה מבסוט כל כך? מה אתה שר ורוקד ומחיאות כף וכל הדברים? לא נורמלי. מה אתה עשה לי? אני מבסוט. יש לי חיים. ואת זה אף אחד לא יכול להכחיש. בן אדם שאומר שהוא מרגיש טעם בחיים, אף אחד לא יכול לקחת את זה ממנו. אתה יכול להגיד לו, אתה משוגע. אז בסדר, אני משוגע. אף אחד לא יכול להכחיש את זה, בגלל זה זה, והעריכו ביראת השם, זה לא וידעו, או הכירו, או הבינו, או משהו זה. אתה רואה, האנשים האלה לא נראים כמו אנשים רגילים. הם טוענים שיש להם חיים, ולך תשכנע אותם שאין להם. עכשיו, כשאתה מסתכל על זה, אתה רואה בן אדם שהוא שונה מכל האנשים בעולם, ויש לו חיים. אתה רוצה לשאול את עצמך, מה זה התבלין הזה? מה זה הכוח פלא הזה שמבדיל אותו מכל השאר? עכשיו, כמו שאמרנו, בחותם יש שני נקבים שהם שונים בטבעם, שיש פירוד בין שני, ברוחניות לשני דברים שונים, זה אומר שיש איזשהו הבדל מסוים, איזשהו שינוי צורה בין הימין לבין השמאל. כתוב בספרים שדווקא הנקב השמאלי הוא סתום, יש בו סתימה מסוימת, עד ביאת המשיח. עכשיו, מה שאם, לאור מה שאמרנו כאן, שיש מין חסידים כאלה, שאצלם, לאורך ההיסטוריה, הייתם באים והייתם רואים שיש להם חיים, אנחנו צריכים להבין מי אלה החסידים הללו. בהיסטורית אנחנו יודעים שהיו שתי קבוצות של חסידים, שעקרונית מקורן הוא זהה. סוג אחד של חסידות מאוד מאוד גבוהה, שזה לא הרי חסידות בדרך כלל מקורה הוא בבינה, כן? אבל יש חסידויות שהמקור שלנו בחוכמה. חסידות אחת כזאת היא, זה חסידות ברסלב, שעל הרב נחמן מברסלב נאמר, נחל נובע מקור חוכמה. אם זאת חסידות, למה לא נאמר עליו נחל נובע מקור חסידות? כי באמת, התורה של רב נחמן היא, יותר, היא לא חסידות, היא חוכמה. אבל היא חוכמה שיש לה טבע של חסדים. עכשיו, מבחינת, כשהייתם מגיעים לברסלב ורואים את החסידים, איזה סוג של אורות החותם הייתם מקבלים? שם, בברסלב אמיתי, אני לא מדבר על הפייק ברסלב, מה שרוב מה שאנשים מכירים היום. זה בכלל, אין מה לדבר מזה, זה לפעמים גם סתרה אחר גמור. אנחנו מדברים על הדבר האמיתי, the real thing, כן? נגיד, רבי אודסה, כן? והיסטורית, הזרם האמיתי, אמיתי, אמיתי של ברסלב, האותנטי. זה אור חיים, כמובן. כן? זה אור חיים אמיתי. זה אור חיים שטבעו הוא ימין. ימין מהבחינה הזאת שהוא יותר רך, הוא יותר שמח, הוא יותר ריקודים, המחאת כף וכו'. הטבע שלו הוא טבע של שמחה. טבע של חיובי, פוזיטיבי, כן? אז אם ככה, מה זה נקב שמאל? נקב שמאל זה גם אורות החיים. עקרונית הם מגיעים מאותו שורש. אבל אם הייתם הולכים לפולין, היה גם חסידות שהיא מיוחדת מאוד, היא מאוד לא שגרתית. יש לה אור חיים מיוחד, וזה חסידות קוץ.
שבחסידות קוצק, דרך אגב, קצת אחרי רב נחמן בברסלב, הם היו לומדים את הכתבים של הרב נחמן בברסלב בלעדית, הם לומדים ברסלב, שזה, הרבה אנשים לא יודעים, ברסלב זה כמו, קוצק, זה כמו הסניף הפולני של ברסלב. והיו לומדים הלכות, הם לא היו לומדים שום דבר, בנגלה, הם היו לומדים בעיקר נגלה, בקוצק. אבל הגמרא שלהם הייתה אחרת. הלימוד, לא, הגמרא היא אותה גמרא, אבל הלימוד של הגמרא אצלם היה אחר. היה להם, מתוך זה שהם היו מחוברים לרבי מקוצק, היה להם חיות אחרת לגמרי בלימוד הגמרא. אבל הזרם הזה של קוצק, הוא זרם הרבה יותר נסתר. אין ספרים של קוצק, זה לא ברסלב, יש ספרים. קוצק, אין ספרים. ואמרו שהנתיב הזה של הנקב השמאלי של הנוקבה דפרדסקה, הוא יתגלה בימות המשיח מחדש. ועל זה אמר הרבש, שאשלג זה המשך של קוצק. בעצם, במובן מסוים, התורה של חלק גדול מהגילויים הרוחניים של תורת הרבש, כל העניינים הזה של העבודה הפנימית, אהבת חברים, כל הדברים האלה, זה מאוד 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 זורם דרך הצינורות האלה של קוצק, וזה במובן מסוים הנקב השמאלי של הנוקבה דפרדסקה של החותם. עכשיו, גם שם יש שמחה, שמחה מאוד גדולה. שם יש דגש קצת יותר שונה, ההרגשה היא טיפה שונה שם, כן? שאם ברסלב זה ממש שמחה פוזיטיבי, חיובי וכו', קשה להגיד שהתורה שבאה סולם, נו, זה הכל יחסי, זה הכל רלטיבי, כי התורה שבאה סולם היא גם, אין בה ביקורת, אין בה שום דבר מהסוג הזה, להפך. אבל יש ביותר חלק של עבודה פנימית, וכשוב, זה לא חז ושלום להגיד, כי המקור הוא אותו מקור, זה גם שמחה מאוד גדולה. אבל יחסית, זה רואות שיש בהם יותר קצת צד שמאל, ביחס לברסלב האותנטי, כן? אבל שני הדברים האלה צריכים להיות ביחד, בגלל זה כתוב שם בתורה ב', שצריך להיזהר לא להטות לא ימין ולא לשמאל. החרב של משיח, כן? מי שזכה לחרב הזה, צריך לדע איך ללחום עם החרב שלא יטה אותה לימין או לשמאל, ושיהיה קולע אל השערה ולא יחטא. אוקיי? לא להטות לא יהיה לימין ולא לשמאל, זאת אומרת לשלב את שניהם, שתי הבחינות הללו. זה דבר מאוד, מאוד נדיר. כן? במקום הכל כך גבוה הזה, לעשות את הבלנס בין שני הכוחות הללו, זה דבר שהוא מאוד מאוד לא רגיל. אם כבר מגיעים למקום הזה, עוברים דרך אחד משני הנקבים. אבל להיות בבלנס בין שניהם, זה דבר מאוד מאוד נדיר. מאוד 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 נדיר. כן? דרך אגב, אפילו ברמת הניגונים אפשר לשמוע את הקרבה. יש את הניגון של ננח, של חסידות ננח, na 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 נכון? לפוריסוב יש ניגון שניגון עתיק מאוד שמקורו עתיק בקוצק, והיו נוהגים לנגן אותו אצל בעל הסולם. אף אחד לא מכיר את הניגון הזה, זה רק היום קבוצה מאוד מאוד מצומצמת שאנשים מכירה אותו, אבל הוא נשמע ככה. דיי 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 na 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 תשימו לב שהחלק השני של הניגון זה ממש כמעט הניגון של הננח. na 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 so קצת הבדלים, אבל יש קרבה מאוד גדולה בין שני הצדדים האלה, הימין והשמאל של החותם.
ששני הצדדים האלה נמצאים ביחד, זה, ניסים, לא, זה נקרא חרבו של משיח, שלא נוטה, לא נוטה לא לימין ולא לשמאל. זה אורח חיים האולטימטיבי. ההפך מזה זה חרבות ברזל. בכל מקרה, יש הכוח חברים, בוקר טוב לכולם, דברים ברומו של, לא ברומו שלנו, דברים תכלס, החיים עצמם. בכל מקרה, יש הכוח חברים, בוקר טוב לכולם.